קבלו דוגמה מושלמת של מחזור. אתמול לקוחה שלחה לי את הדוח יתרות משכנתה שלה, שזה בעצם מראה לי את המשכנתה שלה, וככה אני יכול לבדוק לה מחזור משכנתה ואת פוטנציאל הרווח שלה. אז ככה, אני מסמן פה עם העכבר, אתם רואים, זה ההחזר שכרגע היא משלמת בחודש, 5,348. החזר בשיא שלה יהיה איפה שאני מסמן עם העכבר, 6,293. זאת אומרת, זה רואים פה שעל פי הערכות בנק ישראל, המשכנתה שלה עוד הולכת לעלות בסביבות ה-1,000 שקל במשך הזמן. העלות הכוללת של כל המשכנתה, זאת אומרת כל מה שנשאר לה לשלם מעכשיו עד סיום המשכנתה שלה, זה עוד 1,698,000 שקל. הרבה בקיצור. אני יורד כאן למטה לגרף, תראו, רואים כאן את ההחזר החודשי הנוכחי שלה, שזה 5,300 ומשהו, ורואים איך שבמשך הזמן זה הולך לעלות, כן? זה בפריסה ארוכה. להלוואה שלה נשאר למשכנתה עוד 29 שנים וקצת יותר, כמעט 30 שנה בקיצור נשאר לה למשכנתה. עכשיו, אני בניתי לה תמהיל, בשביל לראות באמת מה אפשר לעשות עבורה. ותראו, עשיתי בעצם השוואה בין המשכנתה הנוכחית שלה לבין התמהיל שאני בניתי. התמהיל שאני בניתי מסומן פה תמהיל חדש, לעומת המשכנתה הנוכחית שלה. עכשיו אנחנו רואים, ההחזר הראשון בתמהיל שאני בניתי, הוא יותר זול, בסביבות, הנה 222 שקל מסומן לי פה. אז זה מוזיל לה ב-200 שקל כרגע בהחזר חודשי, אבל בואו נראה כמה בסך הכללי אני חוסך לי. אתם רואים כאן עלות כוללת, איפה שהעכבר שלי נמצא. במסלול שאני בניתי זה יוצא שהיא תחזיר מכאן ועד סוף המשכנתה 1,462,000. לעומת, אתם זוכרים מה שהראיתי לכם שהיא נותר לה לשלם, שזה 1,698,000 שקל, זאת אומרת פוטנציאל חיסכון של 235,000 שקל 864 במידה והיא הולכת על המחזור המשכנתה הזה. שזה פוטנציאל רווח מטורף, לכן זה אמרתי, זה דוגמה מושלמת למחזור. כמובן שכבר דיברתי עם הלקוחה הזאת, והראיתי לה את כל הנתונים האלה, וסגרנו על מחזור והכל, כי באמת כשאתה רואה פוטנציאל רווח של 230,000 שקל, מי לא ילך על דבר כזה, וזה עוד לא העלה לה אפילו את ההחזר החודשי. אתם יודעים, יש פעמים שאפשר באמת לחסוך לבן אדם 100,000, 200,000, זה הגיע לי הכי הרבה שאני הגעתי לבן אדם זה 500,000, אבל לפעמים זה צריך לעלות לו בהחזר החודשי בשביל שזה יהיה אפשרות לחסוך לו כל כך הרבה. אבל פה במקרה הזה אפילו לא הייתי צריך לעלות לה בהחזר החודשי, ההפך, הצלחתי גם להוריד לה בהחזר החודשי, היא משלמת פחות 200 שקל כל חודש, וגם היא תשלם בסך הכללי פחות 235,000 שקל. זאת אומרת זה פוטנציאל חיסכון אדיר. עכשיו אפשר לראות את ההשוואה גם פה בגרפים ביחס למשכנתה הנוכחית שלה לעומת מה שאני בניתי. בעצם במשכנתה הנוכחית זה הפס האדום, מה שאתם רואים שהולך ועולה, והפס הכחול זה מה שאני בניתי לה, זה יותר יציב לאורך השנים, וגם זה מסתיים יותר מהר. מה שאני בניתי לה היא מסיימת תוך 25 שנה, היא כבר סיימה את המשכנתה. זאת אומרת בזמן שפה בשנים האלה במשכנתה שאני בניתי לה היא תשלם 0 שקל, המשכנתה הנוכחית שלה היא עוד תמשיך לשלם כמעט 2,000 שקל כל חודש. אז זה הפוטנציאל רווח. אפשר גם לראות כאן למטה כמה היא תרוויח כל שנה. הנה רואים כאן בשנה הראשונה כבר 8,000 שקל היא חוסכת, בשנה השנייה כבר 8,600, בשנה השלישית 9,000, וככה זה הולך ועולה, ולאחר מכן זה כבר מתחיל לרדת לקראת סיום המשכנתה, אבל בסך הכללי כל החיסכון זה כמו שהיינו בהתחלה 235,000 שקל. עכשיו אפשר לראות עוד דבר מעניין, סתם בוא נסתכל כמה היא תחסוך עוד 5 שנים, שזה 60 חודשים, כמה היא תחסוך ב5 שנים האלה, אז בוא נראה. בסך הכל אנחנו רואים שהורדנו בעצם הרבה יותר ביתרה בתמהיל שלי, זאת אומרת תראו היא גם משלמת פחות, כמו שאתם רואים בתמהיל החדש הזה, היא משלמת 5,147 שנים בעוד 60 חודשים, זאת אומרת בעוד 5 שנים זה יהיה התשלום שלה, 5,147, ובמשכנתה הנוכחית אם היא תמשיך בה אז התשלום יהיה 5,489, זאת אומרת הפרש של 340 שקל פחות בתמהיל שאני בניתי לה, והיא מרוויחה פה בעצם 28,000 שקל פחות ביתרה. זאת אומרת המשכנתה שלה בעוד 5 שנים תהיה בגובה
במשכנתה הנוכחית שלה 792,000 שקל, ובמה שאני בניתי לה עכשיו 764. זאת אומרת שהיתרה יורדת יותר מהר, המשכנתה נסגרת יותר מהר. זאת אומרת אם היא תמכור את הבית שלה בעוד 5 שנים, אז היא תרוויח 28,000 שקל יותר, כי ירד לה יותר במשכנתה. אם אתם רואים כאן למטה, אז בסך הכל יש לה תשלומי ריבית והצמדה, אז אצלי היא שילמה ב5 שנים האלה 180,000 שקל, ובמשכנתה הנוכחית שלה 226,000 שקל. זאת אומרת סך הכל הפרש של 44,000 שקל לטובה, שזה מה שהיא חסכה בעצם. אתם רואים פה מה שאתם רואים מהמינוס 28,000 שקל האלה, זה סך ירידת הקרן. זאת אומרת אצלי ב5 שנים האלה היא הצליחה להוריד בתשלומים שלה 124,000 שקל בקרן. קרן זה המשכנתה עצמה הכוונה. היא הורידה 124,000 שקל מהמשכנתה. במשכנתה שהיא משלמת עכשיו היא שילמה יותר, היא שילמה כמו שאתם רואים פה למטה 322,000 שקל, אבל ירד לה במשכנתה עצמה רק 96,000 שקל. אצלי היא שילמה 306,000 שקל, שזה 16,000 שקל פחות, אבל היא הורידה במשכנתה 124,000 שקל. זאת אומרת בקיצור רואים שהמשכנתה הזאת היא הרבה יותר טובה, הרבה יותר משתלמת עבורה, ובוודאי ששווה ללכת על חיסכון כזה. בניתי פה גם עוד איזושהי אפשרות מסוימת, הנה זה מתאפס, שכאן כמו שאתם רואים יש פוטנציאל רווח יותר גדול של 282,000 שקל, לעומת מה שהראינו מקודם שזה פחות, אבל הקטש הוא שפה היא תשלם אותו דבר. אתם רואים במסלול שבניתי לה היא תשלם 5,340 וכאן 5,348, זה לא באמת משנה מבחינת ההחזר החודשי. ההחזר החודשי יהיה אותו דבר בהתחלה, דרך אגב, במקרה זה ההחזר החודשי שלה, משכנתה שיש לה כרגע ילך ויעלה, ושלי יישאר בערך אותו דבר. ואם היא מעדיפה באמת להמשיך לשלם כמו שהיא משלמת עכשיו, אז מעולה, יש לה פוטנציאל חיסכון הרבה יותר גדול של 282,000 שקל. כמובן שאני גם יכול לבנות לה תמהיל נוסף שבו היא תשלם יותר, אבל היא גם תחסוך יותר. אז זה כל אחד לפי העדפה שלו מה שהוא מחליט. רק רגע אני אראה לכם דוגמה. בבקשה. בניתי תמהיל נוסף. במידה והיא תבחר לשלם 5,500 שקל בחודש, וזה יהיה תשלום די קבוע, אז אולי יעלה טיפה בהמשך, ובצורה גם מאוד מדורגת, לא משהו רציני. במידה והיא תבחר לשלם קצת יותר ממה שהיא משלמת עכשיו, שזה 5.5, אז באמת פוטנציאל החיסכון שלה זה 318,000 שקל. חבר'ה, זה כספים אדירים, זה חיסכון ענק וברור שזה משתלם. וזהו להיום, רק רציתי להראות לכם דוגמה מושלמת למחזור שכן משתלם לעשות אותו וכן משתלם ללכת עליו.